היום הייתי צריכה להחליף איזשהו מדף שנפל עם 3 ברגים ולהחליף אותו במדף אחר. חיכיתי שיבואו לתקן ולא הגיעו. לקחתי יוזמה, אמרתי, טוב, את יכולה לעשות את זה, את עושה כל כך הרבה דברים, אז מה הבעיה עכשיו? אני לא יכולה להתעסק עם מברג ועם 3 ברגים, מה קורה לך? אז נכון, זה תחום אחר, אני לא מבינה בזה, זה פעם ראשונה שאני עושה את זה, אבל אני כן מבינה, אני יודעת מה לעשות, אני יודעת איך לפתוח את הבורג, אני יודעת איך להכניס את המברג, אז זה מה שעשיתי. אז כשהצלחתי לעשות את כל המשימה הזאת, התרכזתי במשימה, ולא חשבתי על שמישהו אחר יבוא ויעזור לי, זה הכל הלך, נכון, התרכזתי, לקח לי קצת זמן, גם לבעל מקצוע לוקח זמן, ועשיתי את זה. ואני כל כך גאה בעצמי. וזה בעצם מלמד אותנו שכל דבר הכי קטן שאנחנו לא מנסות, לא מכירות, אנחנו כן יכולות לגשת. כל העניין הוא בראש שלנו, במחשבה שלנו. צריכים להגיד, כן, אני יכולה, אני אנסה. מקסימום אני אצליח. כבר לא יש לי, אז קדימה. ובכל דבר, גם בספורט שאנחנו רוצות לעשות, גם אם להתקדם עם הגוף שלנו, בכל דבר בחיים מתחיל לאט לאט. אז קודם כל, לא לפחד. לא לעצור ולא להגיד אני לא יכול. אני יכול הכל. כמו שאני אומרת, כל עוד אנחנו לא בר מינן ולא צמח, אנחנו יכולים הכל לעשות.